Let's turn sustainability into a business driver. We want to... מה זה לדעתך? אני חושבת שזה קרית עם טרסות. את חושבת שזה מתקופות קדומות של תאילנד, שהיו להם טרסות? אבל אולי זה מתקופות קדומות שהתאילנדים ישנים עם קריות, ואז זה, שמים את זה פה, בגב התחתון, נגיד. אהה. ואת זה שמים ב... תראי לי שם, מה זה, רגע. אז, כן. אז, רגע, חכי, אני עושה כמו ביוטיוב. חכי, לא, אני ארוך את זה. זה... שמים את הגב התחתון. כן. רגע, אני צריכה לשבת. הטרסה התחתונה, כן. הטרסה התחתונה, וזה לראש ולגב העליון, אבל את רוצה אולי לנסות עם מה? לא, אני חושבת שאני אעיף את שתי הקריות. אולי זה המלך תאילנד ואשתו. הוא בן 40 או בן 72, לא הבנת. פוחי, את יודעת שאסור לדבר על מלך תאילנד. אבל זה רק דברים טובים. נכון, נכון. הוא נראה מאוד צעיר לגילו. זה תמונות שהוא היה בן 40. כן. 22. או 21. לא יפה, אנחנו לא יתנו לנו להיכנס לכאן יותר. אוי, אבל למה... כי יש אור? מאחורייך, כן, אור, עכשיו זה בסדר. יש הילה, הילה. אני מוארת. כן. הגעתי לתאילנד, אני מוארת, ואחר כך אני אהיה בבוטן בכלל, אני אהיה... תהי מאושרת כשתגיע לבוטן. מוארת, ומה עוד? לא יודעת מה עוד. שנגיע... וצעירה. צעירה, נומלת. לא, אבל שנגיע, אני אגיד לך מה. בסדר. נמסטה. לילה טוב. לילה טוב. אני אלך לטפל בצפרדעים. מה? בצפרדעים באמבטיה. כן. הן מצקצקות לנו, עושות לנו בלגן. אוי.